אקולייף, חיים ירוק. אז בואו נגיד יפה כולנו ביחד שלום לאמיר עובדת, מומחה לצמחים וגינות ובעל משתלה. אמיר, מיכל, כמה זמן לא דיברנו? נכון. אתה לא מורשה לנסוע לחול יותר לעולם, בסדר? בסדר. חיכינו לאביב. חיכינו לו. אני לא יודעת כמה אתה, אני חיכיתי לו בקוצר רוח, והנה הוא הגיע, למרות שהחורף לא היה משהו, אבל כל השינויים... הוא הגיע קודם. הגיע מוקדם, כן. ושינויים מזג האוויר באמת גם מראים את השפעתם על הגינות הפרטיות שלנו. נכון. אז מה קורה? איך מטפלים בזה? איך מונעים את זה? נכון, ואביב עם הריחות והפריחות גם באמת מביא כולם עכשיו בסגסוג ושפע, אז באמת אני רוצה ככה לתת תשומת לב מיוחדת למזיקים, כי תמיד מגיעים באיחור שכבר הצמחים נראים לא טוב, התייחסנו לזה בעבר והיום טיפה יותר, רק ככה בעיקרון לעשות סדר, כי תמיד זה נראה מין תחום כזה נורא מבלבל וקשה מאוד, בעיקרון יש שני סוגי מזיקים לצמחים, זה או בתחום הפטריות, זה בעצם פטריות שגורמות למזיקים, ואז רואים שכבה דקה כזאת על העלה, פשוט מכסה אותו, מאוד אופייני לברדים ולגפנים, ובמקרה כזה מטפלים בחומר אנטי פטרייתי שכמובן מתאים לצמחים, בדרך כלל פעמיים שלוש ריסוס וזה נפטר. והקבוצה השנייה של מזיקים בצמחים זה, או מחלות, זה בעצם המזיקים עצמם, הקנימות למיניהם. שזה נראה בדרך כלל כמו ג'וקים קטנים, זה יכול להיות בכל מיני צבעים, בצהוב, בירוק, בשחור, בדרך כלל בקצות הגיבולים על הפרחים. מי שיצא עכשיו למרפסת ויבדוק אצלו, זה כמעט בכל מקום מופיע, פשוט רואים קבוצות מאוד מאוד גדולות, לא צריך להיבהל, יש חומר שאני לא יודע אם מותר לי להגיד את השם שלו, אבל בכל מקום תשאלו, תגידו חומר ששמים פעם אחת, בדרך כלל מערבבים אותו עם מים, משקים את הצמח, ובזה נגמר הבעיה. יתרון אדיר של החומר הזה, מעבר לזה שהוא מטפל בפעם אחת, הוא גם מונע, הוא נשאר בצמח ומונע בעצם מזיקים לתקופה של לפחות 5 חודשים. פשוט וקל באמת, לא צריך להיבהל מזה יותר מדי. צריך רק לציין שהחומר הזה לא ממש אורגני, הוא גם לא מאוד רעיל. אוקיי. אבל אנחנו בדרך כלל נעדיף חומרים אורגניים, נכון. בטח אם מדובר בירקות ותבלינים. נכון. אז זה לגבי מזיקים. אוקיי. זה די פשוט, סך הכל נשמע, נכון? לא צריך להיבהל מזה יותר מדי. כן, למרות שאתה יודע, כשאתה מטפח גינה ואתה פתאום מוצא משהו כזה על אחד הצמחים האהובים שלך, זה מאוד מלחיץ. נכון, זה חלק מהחיים, ואני תמיד אומר, הנה הבוקר יצא לי גם להגיד את זה כאן ללקוח, שזה תוך כדי הליכה שנתקלים במשהו, באים למשלה, מקבלים פתרון נורא פשוט, וכבר יודעים את זה לתמיד. מעולה. באמת לא צריך להיבהל מזה. עכשיו, בוא נדבר על דישון. נכון, אז גם דיברנו על זה קצת בעבר, ועכשיו הכל מתעורר ומלבלב ופורח מאוד, זה המון אנרגיה שנדרש מהצמח, ולכן מי שלא דישן עד היום, זה הזמן באמת לדשן. אם אנחנו מדברים בגינה, דשנים אורגניים כדוגמת הומוס, יש לכמה חברות את הדשן הזה, הוא מצוין ואיכותי מאוד. אם אנחנו מדברים על הציצים פרוחים, עדניות, תבלינים, אני מציע לא להשתמש בדשנים מוצקים, כמו שהצעתי קודם לגינה, אלא דווקא כן בדשנים נוזליים, והסיבה היא שזה מיד זמין לשורשים. מצמחים שפורחים וצריכים המון אנרגיה, מקבלים מיד וזה מיד זמין להם. זה כמו הבדל בין כדור לסירופ. נכון. כן, סך הכל כן. כן, זה די דומה. אז זה הזמן לדשן, ואם אנחנו רוצים, ורוב האנשים כן רוצים, עדניות פורחות, שיהיה הרבה פריחה ושפע, תקפידו לדשן. אפשר לפקשש מדי פעם, לא חייבים בדיוק להקפיד על הוראות יצרן, אבל מדי פעם תתנו, רואים הבדל גדול מאוד בין צמח מדושן ללא מדושן. ואם נשאר לנו זמן בקטנה, בקטנה? זה תשומת לב, זהו, תשומת לב. אתם יודעים, מי שמתכנן את הערים, זה בדרך כלל אדריכלי נוף, נכון. והם קובעים את הצמחייה שתהיה סביבנו, שאנחנו נוסעים בכבישים נכון. ובאוטוסטרדות. באמת אפשר להגיד שבשנים האחרונות, גם בישראל, באמת משקיעים בעניין הזה. כדאי שנשים לב עכשיו, כי עכשיו כולם פורחים, ובאמת זה ממש מופע אדיר של פריחה. אז בואו נמליץ למאזינים שלנו להרים את הראש מהטלפון, ולהסתכל מסביב למה שפורח מסביבם. נכון, בעיות הרי יש לנו ממילא. נכון. אז תסתכל גם על דברים אחרים, באמת. נכון. ועשו את זה בשבילנו והשקיעו לפני שנים, באמת מופעים. אז תסתכלו. אני מתפעם. מתפעם. אמיר בן דוד, שימו על אמיר בן דוד. לא, אתה אמיר עובדת, אמיר בן דוד היה כבר קודם. שימו לב למה שקורה מסביבכם מבחינת הנוף. שיהיה לך אביב נפלא, ואנחנו נדבר שוב בהקדם. בכיף. יאללה, ביי. שבת שלום, ביי ביי.